היי, זאת הלילי, והיום אני רוצה לדבר על אמירות חיוביות. רובנו נוטים לבקר את עצמנו. סתם כך, ובטח במצבים קשים. כשיש מתח, שקורים דברים לא נעימים, אנחנו תמיד מאשימים את עצמנו, מבקרים, ומגיעים למקום של ריק. אפשר גם אחרת. רשמו לעצמכם 10 אמירות חיוביות. אני אבא טוב, אני אישה נדיבה, אני מלאה באהבה. אמירות חיוביות יפתחו לנו את הלב ויחזקו אותנו.